אז מכיוון שהיה פה קצת אורז מוכן מראש, קצת שמן זית, ואני אקח רגע גבת. אז אופלה, אז מתרכך למטה, מתפרק. וכמעט ודאי שלא צריך להדליק שוב את האש. סורי. הכל בגלל אתמול. אתם רואים? אוף, מהמם. איזה כיף. סוג של ריזוטו חלבוני. בגלל הקוביות של הטופו. ואפשר להשתולל כל אחד ואחת. קחו לאיזה כיוון שבא לכם, כיוון של פיקנטי, תוסיפו פפריקה אם בא לכם, תוסיפו ירוק אם בא לכם, יש התנפסות עם המצב הפלייני של זה, הטעם של הגווניות, האיזון שלה גם בצהובה. החלבוניות של הטופו. אני אוהב את זה.